שמי מידד רזניק ממחלקת להנדסה מכנית. אני מציג בפניכם את פרויקט הגמר שלי, מנגנון לשליטה באנטנת 2 רגל עד 4 רגל, מנגנון אזימוט ואלבציה. יש אפשרות לכוון את האנטנה לזווית הרצויה. צורך נבע מצורך מבצעי שחייל יוצא לשטח והוא צריך לגפל איזושהי משימה, תדר, והוא צריך להביא את המשימה ואת המידע המדויק. הוא בא לתת מענה למתקן שהיה קיים בעבר, ששקל 30 קילו. המתקן הזה שוקל 4.5 קילו, המנגנון שיוצר. רצוי לציין שהלקוח מרוצה מאוד מהפרויקט, נתן מענה לכל הדרישות של הפרויקט, של הלקוח, הזוויות הרצויות פלוס מינוס 10 מעלות בכל זווית, סטייה של הצבעה של פלוס מינוס מעלה, ואנחנו הגענו לרמה שביצענו אנליזות מדויקות ומפורטות לכל הפרויקט. בשורה התחתונה הפרויקט מוצלח, וכנראה שיריצו עוד כמה פרויקטים כאלה.